10, כשדוד שלי, דייג מחוף פיראוס, לקח אותי לטברנה על חוף הים, שם ניגן יאניס פפאיואנו הגדול. הייתי יחף עם מכנסיים ובשלום, אך כשהוא החל לנגן לא יכולתי לעצור, והתחלתי לרקוד ליד השולחן שלנו בקצה החדר, וראיתי שיאניס פפאיואנו מסתכל עליי. לפתע עצר, היי ילד, בוא הנה ותרקוד. הוא עישן והיה נרגש. אם אתה לא רוקד, אני שובר את הבוזוקי לשניים. מה יכולתי לעשות? הוא ניגן זלבקיקו, באמת זלבקיקו כבד. בתחילה הייתי מתוח, הרגשתי שכל אחד מביט בי. אבל כשהחלתי לרקוד, שכחתי מהאנשים. כשסיימתי, הם היו בטירוף. וככה יאניס פפאיואנו המשיך לנגן כל הלילה, ואני הילד רקדתי איתו יחד כל הלילה. אני אומר לכם, כאשר דודי ואני עזבנו את המקום, לא היה דבר אחד שלא היה שבור. הם שברו את הכיסאות ואת השולחנות ואת הצלחות ואת הכוסות, והם נשאו אותי על כתפיהם בדרך החוצה.